אפשר. השיעור לרפואת הנפש, משה בן מזל, להיכנס בו רצון ומשיכה למעשים טובים, נציב יום. הבה נתחכמה לו, פן ירבה. המצרים מלמדים אותנו פרק בזוועה של האנוכיות. הם חוששים מספק ושמה. פן נרבה. זה מה שהם חוששים. לכן הבה נתחכמה לו, נטביע את הילדים שלהם. והיה כי תקרנה מלחמה, מה עלול להיות? ואז מה? לפיכך, הם כובשים עם שלם לעבדים, מעבידים אותם בחומר ובלבנים, ממחמחים את הילדים שלהם בחומה, ומטביעים ביאור, בכל מעיינם בעצמם, ואינם חושבים כלל על הזולת. לא מעניין אותם. מפן ושמה, הם כבר עושים את כל העוולות והזוועות הנוראיות, כיוון שהם דואגים לעצמם ולא לזולתם. נלמד קטע מהגמרא בבא בתרא, דף וו עמוד בית. מעשה בבית משותף, אחד גר בקומת קרקע, והשני גר בעלייה בקומה השנייה. יסודות הבית היו רועים, הקרקע הייתה חולית, והבניין שקע. אמר התחתון, השכן התחתון לעליון, בוא ונבנה מחדש. אמר לו, אני גר כראוי, תודה לאל, יש פחות מדרגות עכשיו לעלות. אמר התחתון, ארוס את המבנה, ואבנה אותו מחדש, על חשבוני, מן המסד, עם יסודות איתנים. ענה לו השכן, לא, אין לי מקום לדור בו בינתיים. אמר לו התחתון, אזכור לך דירה על חשבוני. ענה לו, לא, זאת תרחה בעבורי, לפנות הרעיתים, לעבור דירה. התחתון אומר לו, אבל איני יכול לדור כך. התקרה שקעה לגובה מטר. חלל הדירה נהיה מטר. מה ענה לו? אז תסחל פנימה ותסחל החוצה. על גחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. אמר רב חמה, בדין מעכב העליון. העליון יכול לעכב את התחתון. זה הדין. הדין עמו, אבל הוא נבל ברשות התורה. לרגע אינו שם עצמו במקום חברו, ואינו חושב מה היה קורה אם המצב היה הפוך. מצרי הוא. הבה נתחכמה לו, פן ירבה. מדוע קבעו זאת בהגדה? למה הפסוק הזה מופיע בהגדה? למה אנחנו צריכים לדעת מה היה החשש של פרעה? למה אנחנו צריכים לדעת מה הסיבה שהוא שעבד אותנו? די לנו בעובדה ששעבדו אותנו שעבוד רע ומר, וחשוב לדעת שהשם גאל אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה, באותות ובמופתים, וקנה אותנו לעם עולם, עם סגולה. אלא זה אחד הלקחים החשובים שעלינו להפיק. פרעה ועמו היו חייבים הרבה כל כך לישראל, על שיוסף הציל אותם מרעב, והפך אותם לאומה העשירה בעולם. והשעבוד היה תשלום רעה תחת טובה. מדוע?
חשש רחוק, פן ושמה, פן ירבה, בנוסף גם הוא על שוננו. אז התורה מלמדת אותנו שלא נהיה כמו פרעה, ולא נחשב חשבונות העתיד. אמרנו את זה בעבר באיזו דרשה, אנחנו חוזרים על דברים, ולומדים את זה. למה נשמחה פרשת אשת פוטיפרה למעשה תמר? לומר לך, מה זו לשם שמיים? אף זו לשם שמיים. שראתה בהצטגנינותה שעתידה לעמיד בנים מיוסף. ולבסוף הוא נשא את ביתה. כשם שתמר ראתה ברוח הקודש שממנה או מיהודה תצא שושלת מלך המשיח. נשאלת השאלה אם כן, מדוע זו אמא של מלכות וזו מרשעת הזכורה לדיראון? למה תמר? זכורה לטובה והיא השושלת של מלך המשיח וזו מרשעת אשת פוטיפר, זכורה לדיראון. כי כשהוציאו את תמר לשריפה, היא לא עשתה חשבון עתידי שהיא עומדת להיאבד עם שושלת המשיח שהיא ידעה ברוח הקודש שתצא ממנה, ואם היא נשרפת, לא תצא שושלת המשיח. ולא הודיעה שיהודה הפקיד בידת הסימנים, וככה הייתה ניצלת משרפה. אלא ידעה מה חובתה בשעה זו, בשעה זו, לא פן, לא שמה. מה הייתה חובתה? נוח לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. זה ממנה נלמד. והיא הבינה שזה הדין, וכך הדין. נוח לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. והיא זכתה בזכות זה לדורות עולם. אבל אותה מרשעת, כדי לקיים חזון הצטגנינותה, עשתה ליוסף צרות צרורות, עד שהשליחה אותו לכלא, וזכורה לדיראון עולם. באותו עניין, בשעה שנשא שלמה המלך את בת פרעה, ירד גבריאל ונעץ קנה בים ועלה סרטון ועליו נבנה כרך גדול שברומי, שבסוף רומי החריבה את בית המקדש. תקשיבו טוב, שלמה המלך התאווה לבנות את בית המקדש, מה שאביו לא זכה. ובסוף הוא גרם לחורבנו בגלל פן ושמה, בגלל פן ושמה. מה היה פן ושמה? מדוע באמת נשא שלמה את בת פרעה? כי דוד המלך לא זכה לבנות את בית המקדש, משום שהיה איש מלחמות ושפך דם רב, ככתוב בדברי הימים א' כ' ב'. אז חשש שלמה שהמלאכים סביב יבואו עליו למלחמה, וגם עליו יעשה לבנות את בית המקדש. לפיכך הקדים ונשא בנותיהם כדי לבצר את השלום עמהם. איזה מלך ילחם נגד הבת שלו? אז כל זה פן ושמה, יבואו להילחם ואז הוא ילחם ואז הוא ימנוע מלבנות את בית המקדש. והואיל והוא עשה חשבון העתיד, ומשום כך נהג בהווה באופן שאינו מושלם, הראו ממרום שמחשבונות עתידיים לא מרוויחים, ובאותה שעה הונח היסוד לחורבן הבית. מאותה שעה כבר הונח היסוד שתקום מלכות רומי, ואיש תחריב את בית המקדש. וזה לקח לדורות עבורנו, שעלינו לעשות את שלנו, והעתיד אינו מענייננו. בלי פן
בלי שמה, מה שנכון לעשות עכשיו עושים. בעניין הזה, מה היה חסר ללוט? היה לו צאן ובקר ואוהלים. ומניין? משום שהוא הלך עם אברהם. וגם רוחניות הייתה לו. היה אחיינו ותלמידו של אברהם אבינו. וגם עושר רב. אבל הוא ביקש מקום להתפתח, להיות עצמאי. לא ברוחניות, אלא בגשמיות. זה מה שעניין אותו. והוא ביקר את כיכר הירדן, שכולה משקה. איי, עורבות שם סכנות רוחניות, אבל אפשרות העושר הכריעה את הכף. והוא התנתק ועקר. זאת אומרת, הגשמיות משכה אותו יותר מהרוחניות, ואמר אי אפשי באברהם ובאלוקיו, נתן תירוץ כמובן מסביע את רצונו, והלך לו. לבסוף, נשבע במלחמת המלכים עם כל רכושו. ואברהם אבינו היחיד שבא להצילו, והחזיר לו את רכושו. נו, בסופו של דבר, היה צריך עוד פעם לחלץ אותו מסדום, ושוב בזכות אברהם אבינו. אם לא היה אברהם אבינו, הוא היה נשרף איתם. אבל הפעם, כיוון שהוא לא למד, אז כל רכושו כבר עבד, אשתו נספתה, סבא חרפה משתי בנותיו, ידוע מה עשו איתו, וככה כל מחשבותיו ותוכניותיו נגוזו, ושום דבר לא התממש מכל חישוביו, משמה ופן, עצמאי, ונבד, ואי אפשי, וכו', לא נשאר לו מאומה. אבל אם היה נשאר עם אברהם אבינו, היה מרוויח גם ברוחניות, וגם הגשמיות. מה אנחנו זוכרים מלוט? מה זוכרים? אתם יודעים מה זוכרים מלוט? שיקור כלוט. מה שנשאר מלוט זה השיקור המפורסם שבנותיו באו עליו. זה שיקור כלוט. נו, זה באמת שיקור. לעזוב את אברהם אבינו. אז אם כן, אנחנו רואים שהאגדה אומרת לנו את הפסוק הזה כדי שנלמד, לא לחשוש מהפן. תראו איזה רשעויות הגיעו המצרים ופרעו בראשם בגלל פן ושמה. עד כדי עינוי של עם שלם ושעבוד כזה שלא נשמע כזה כמוהו, רחמנא ליצלן, נכניס ילדים תינוקות להשלמה. איי איי איי. אבל זה הפטנט, זה הפטנט של אלה שהם חוששים. ולכן, בואו נראה עוד דוגמה. מה הפטנט? זה לא פטנט של פרעה סתם. פרעה, הרמב״ם לימד אותנו, זה יצר הרע. אבל בואו תראו. ריבותינו דורשים על הפסוק, ויבן ערי מסכנות לפרעה, את פתאום ואת רעמסס. ריבותינו דורשים פתאום שבנו על פי תהום. נתנו להם לבנות ערי מסכנות, אוצרות, על פי תהום. זאת אומרת, הקרקע היא בולענית, והמבנים שוקעים. מי הולך לבנות לכתחילה במקום כזה? למה שיתנו להם לבנות במקום כזה? רעמסס, לבנות את פתאום ברעמסס. מה זה רעמסס? שהלבנים והבניינים היו מתרוססים לרסיסים. הכל מתפרק. אז מה הביאור? למה אמרו להם ויבן ערי מסכנות לפרעו? כל העוסק בבניין מתמסכן, אומרת הגמרא. למה את פתאום את רעמסס? כי רצו להעביד אותנו לריק, לריק.
לא התוצאה הייתה בראש מעייניהם, אלא עצם השעבוד הקשה. עצם השעבוד, לשעבד, זה המטרה. המטרה לשעבד, שלא יהיה להם מרווח זמן, כל הזמן שהם עסוקים, עסוקים, יבנו, יארסו, ישקעו, יפלו, אין בעיה, העיקר לעבוד. למה? כי הם פחדו, פן ושמה, מהמרידה של ישראל. לכן העבידו אותם בפרך, שלא יהיה להם פני לחשוב ולהתעשת. כמו שאמר פרעו, תכבד העבודה על האנשים, ואל ישעו בדברי שקר. המסילת ישרים בפרק ב' אומר, שהיה מתכוון שלא להניח להם רווח כלל, שלא ייתנו לב, או ישימו עצה נגדו. והיה משתדל להפריד ליבם מכל התבונות, בכוח התמדת עבודה בלתי פוסקת. כך היא ממש עצת היצר הרע על האדם. לתת לך להיות טרוד כל הזמן בכל מיני עניינים. אתם רואים אנשים, מה זה טרודים? אין לי זמן, אין לי זמן. מה אין לך זמן? מה קרה? תעמוד רגע, תשמע מה... אין לי זמן, אין לי זמן. ביי, ביי, ביי. דברי הרמח"ל קודש קודשים ומקורם טהור, שהרמב״ם באיגרת לבנו כותב שפרעו רומז ליצר הרע. פרעו רומז ליצר הרע, ובהלכות תשובה מה כתב? שתקיעת השופר רמז יש בה, לומר עורו ישנים משינתכם ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וזכרו בוראכם, וחזרו בתשובה. רואים אנחנו שאין אנו זקוקים לדבר, אלא להתעורר מהשינה, לעצור את שטף החיים, ולפקוח עיניים, לערוך חשבון נפש, ולהפיק לקחים. פעם אומר רבי יעקב גלינסקי, זיכרונו לחיי העולם הבא, נכנסתי אל הרב מפונוביש, זכר צדיק וברכה, ואמר לי, אשאל אותך שאלה. אדם חלם שנכנס ליער עבות, והתנפלו עליו אריות, נמרים, דובים וזאבים מכל עבר, ועוד רגע טורפים אותו. במה אפשר לעזור לו? יש לכם תשובה? יפה, מי אמר? חונג'רי. אגלה לך, תעורר אותו, והחלום יעלם. אתה מבין? אנשים כל כך אומללים, הם גולשים בחלום אימים, נתונים באין ספור לחצים, אבל הכל חלום. הכל חלום. אומר הרמב״ם, עורו ישנים, זה כל העניין. עורו ישנים משינתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם. ויציאתכם משעבוד מצרים היא תהיה שלכם גאולה פרטית. מצרים זה לשון מצרים. אדם יש לו צרות, צרורות, ויש לו כל מיני שמות לכל מיני מצבים, אבל הכל הכל זה חלום. חלום. דוגמה, אדם פתאום נפל למשכב, מבהילים אותו לבית חולים, ושם הוא נתקע חודש. מה עם כל הצרות? מה עם כל הבעיות? מה עם כל החובות? מה עם כל הדברים? מה עם הסידורים? מה עם הפגישות? מה עם הזה? מה עם השקבעת? לא מעניין אותו כבר כלום, רק איך אני יוצא מפה. מהחלום ההוא הוא התעורר, עכשיו יש לו את החלום החדש. שהוא נמצא בית חולים, אבל הוא עובר מחלום לחלום. אבל אם אדם מפוקח, ויודע שהכל מאיתו יתברך, אז הוא יודע שגם אם הוא מקבל איסורים וסבל וכל מיני עניינים, זה ניסיונות שמורידים לו. יש דוגמה נפלאה, היה אחד שנבע כספים, אבל סכומים, סכומים, חבל על הזמן, מיליונים, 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 מיליונים. טוב. ו...
את המיליונים האלה, הוא אמר שישקיע וירוויחו, וזה כמובן כמו כל הסיפורים של כל אלה שאומרים שירוויחו בשבילך וזה, וזה מובטח לך והכל, אז זה בטוח שלא יצא כלום. ואז זה שהשקיע נפל בסכום של 8 מיליון. בא אליו, אומר לו, מה עם החוב? אין לי. גם אני נפלתי. אין לי. זהו. לא יודע מה לעשות. חברו פנה, כל החסכונות של כל החיים, הכל הלך לטמיון. מה יעשה? הלך התייעץ עם מי שתייעץ, והבן אדם אמר, תשמע, אין מה לעשות. הדבר היחידי זה ללכת לפרק לו את העצמות. ישבו המשפחה, תקסו עצה, והחליטו שהם הולכים לפרק אותו, וכמה הם, במספר הם החליטו. 20 מכות, אבל כל מכה, חבל על הזמן. נכנסו חבורה אליו לתוך הבית, הוא נבהל. אין לי, אין לי כסף, תאמין לי, אין לי כסף. אומרים לו, לא, אל תדאג, לא באנו בשביל הכסף. אז מה באתם? באנו לפרק לך את העצמות. מה זה יועיל? מה זה זה? אומרים, תשמע, כסף אי אפשר לקבל. אז לפחות נפרק לך את העצמות. אז הוא אומר, רק רגע, ואז אני פטור מהחוב. אמרו לו, כן, חוב אי אפשר לקבל, אז לפחות קבל מכות. כמה מכות תתנו לי? אמרו לו, 20. אמר, בסדר. בום, נתנו לו מכה. הבן אדם צוחק מבסוט, ירד 500,000. בום, עוד, אני כבר לא חייב מיליון. טח, ככה גמרת חוב. היה מבסוט. אתה יודע מה זה כל החיים, לסחוב חוב של 8 מיליון וירדפו אחריך ויגידו לך וזה וישפילו אותך בכל מקום ויעשו לך ומי יודע מה, מתי איך זה ייגמר. הוא אומר, יאללה, 20 מכות, מפורק, לא משנה, בית חולים, חודש, בסוף, לא חייב את הכסף, זהו, יוצא לחופשי. בורא עולם לפעמים נותן לבן אדם איסורים, לחצים, פה, שם, זה, זה. שאלה כמה ירד מהחוב, ודאי שיורד מהחוב. עד אחד תכלית איסורים, אפילו מכניס את היד לתוך הכיס, ומוציא 2 מטבעות במקום 3, גם זה איסורים מורדים לו מהחוב. אז זאת אומרת, אדם צריך לראות, שמכל החלומות האלה של פן ושמה, והדאגות והחלומות, וזה פה ושם, תרגע, זה לא, תתעורר. הכל מחושבן, הכל בסדר, תנסה לנצל את הזמן ההווה, מה יש עכשיו לפני לעשות? תעשה. בלי חלומות, בלי דמיונות. בוקר טוב. רבי חנניה בן עגשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זה קודש ישראל. פיקוח רבות הרוסו. שנאמור אדנו בסמן צדגו יגדיל תורו ויאדיר.